בוקר טוב אנשים, היום אני עושה יום כיף עם רבי ומירי, שתי יוטיובריות אהובות עליי מאוד. חשבתי פשוט לצלם לכם ולוג, אז כן, עכשיו אני אתארגן, אתאפר, אתלבש ואצא לדרכי. כן, זיקים. וגם את עשית שם תיאטרון? כן, עשינו ביחד, בפלחץ. איך עשיתם ביחד? לא, אני התגייסתי לפניה, עשיתי לפני. נכון. היא גם עשתה. היא גם התגייסה לפלחץ. אז לא עשיתם ביחד. לא, לא ביחד, ביחד, פשוט באותו מקום. כן, אוקיי, סבבה, זה מה שאני הבנתי. ולא הבנתי איך, לפני שניה דיברנו על פערי גיל, ופתאום כאילו עשיתם ביחד טירונות. זה ולוג, נכון? זה ולוג, כן. יש לנו צופים מהמכונית לידינו. משעמם לו כנראה. הנה, בוא נצלם. לא, מה זה מה יהרוג אותי? ממש. כנראה הוא לא אשקלון, כנראה הוא בדרך לאן שהוא מקום אחר. לא, לא, מיכל. מה הזיכרון שלך הכי מאשקלון? מה? האצטדיון. כן. שינו את כל האזור שם, יש עכשיו שם מקום להחליק על סקייטבורים וכאלה. אנחנו במכונית של מירי. ורבי פה מקדימה, יחד עם מירי שנוהגת. ואנחנו בדרך ל... כדי שרבי לא תינן. יש לך רישיון? בדרך. וואלה, וואלה, אני חייבת לעשות. נשאר לי רק. איך לא עשיתם? בוא שולחן. אני עכשיו אעשה, אחרי הצבא, אני עוד עצום משתחררת. אנחנו בארומה, ואני הזמנתי חלומי עם שוקו ומרשמלו. מירי הזמינה סלט עם אייס קפה. שמשום מה יש בו צנוניות. כן, את לא אוהבת? אני יודעת שפסח, אבל מי החליט לזה לשים לי צנונית בתוך הסלט? ורבי הזמינה כריך סלט ביצים עם נסטי, ורבי עכשיו תאכלי. אבל אנחנו מעבירות ביקורות על מראשות. כן. זה מה שאנחנו עושים כשאנחנו נפגשים ביחד, אשכרה. עכשיו אני אוכל. וכמו שכל ולוגרית אומרת, אני אעדכן אתכם בהמשך, שזה בדיוק בעוד שנייה ממש. אוקיי, אנחנו בביוטי קר, ורבי ומירי קנו דברים. אני לא קניתי כלום, כי אני לא מרגישה צורך, לא מצאתי איזה משהו שבא לי. כן, תמיד שאני רוצה לעשות איתך לצלם, אז היא צריכה להתכופף. כי כזה ככה. הנה, ועכשיו לא רואים אותי. אבל כן ראו את השמנמנים שלי. אז בסקרה כן יש לי מה לקנות. פעם ראשונה שאני פה ושמעתי הרבה המלצות, אז... אז אנחנו נדרדר עוד תחקישות? כן, משהו כזה. זה בדיוק מה שאני רוצה לקנות. שמעתי עליו הרבה המלצות. אני חושבת, זה זה? זה גול, זה לא ככל בצפוגית. בצפוגית. יפה. OOTD מהיר. אז ככה, All Star, שורטס מ-H&M, קניות מסקרה, שעון מעדי, כאילו זה החברה, גופיה מחול, זה שרשרת מחותם, טבעת של ינשוף מאחותי, וכן, זהו. 0-1, 0-1. כל הסטנדים שלהם נוראים. הייתי ברמלה, והסטנד דווקא נראה כמו בחול. מבסוטה מהקנייה. 74-80. כי זה ארבע סרטונים שאני ממש אוהבת. יושב. לאן הולכים עכשיו? חנות חיות? למקום אחר. נספר להם למה אני מרגישה מבסוטית מעצמי? כן. ששיפצרנו ליפסטיק. יש את הקולקציה החדשה של אסנס. והיו רק שניים. והיו גם את הטסטרים, ואף אחד לא נגע בטסטרים, חוץ מאיזה סימן על אחד מהם. אבל לא היה את הצבעים שממש רציתי. אז מישהי עזרה לי. זה שמה, זה שמה. שם. וסידרנו שיפצור, אתם רואים? זה לא המכסה הרגיל שלו. פשוט השתמשנו בליפסטיקים אחרים ב... כן. איך קוראים לזה? מכסה שלהם. והרבבנו ביחד. לי אין חיות, אבל לרבי ולמירי יש. יש לה חיה, נכון? כן, יש לי אוגר. כן, אוגר, נכון. אז... צריך לקנות לו סידן. סידן לאוגרים? כן, סידן לאוגרים. איזה חמוד האוגר בתמונה.
וואי, סתכלי איזה מגניב. מה? וואי, זה קול. מה, אין לך חבר בתוך הכלוב שלה? זה לא יהיה ילדים, אני מבינה. מה דעתך עליו, מיכל? היית גרה בכזה דבר? לא. אז אם מיכל לא הייתה גרה בדבר כזה? יש פה דגים. אז יפים. למה אני מתלהבת מדגים? איזה קטנים, יו. בא לי, זה דג מיוחד. נלך לפיפי. פיפי זה כיף. פיפי זה בשירותים. שירותים. תראו איזה מחברת יפה מירי עשתה לי, שאני אוכל לרשום בה כל מיני דברים. היא עיצבה אותה. ועכשיו אני ורבי חוזרות הביתה. וזהו, אז אתם תחזרו איתי למפגש ביום שלישי. טוב, אז אף אחד לא הגיע למפגש. הייתי בטוחה שיגיעו. אז המפגש נגמר, ואני עכשיו הולכת לי, וזהו, יש לי פה ביד מלא מתנות ומכתבים שאני אפתח מולכם ואראה לכם הכל, והיה ממש כיף. אני עכשיו עוברת במעבר חצייה, אז אני אסתכל לצדדים, קצת מוזר, מזל שאין אנשים ברחוב. בכל מקרה היה ממש כיף. הבנות, והיה גם בן מאוד מקסים, אליאב, היה מדהים, כאלה מתוקות, באמת. וזהו. אוקיי, אז הבנות רצו שאני אראה לכם את כל המתנות שהם הביאו לי, וגם
מכתבים, שאני ממש אוהבת מכתבים, אני שומרת את כל המכתבים שלי, ובאמת שהן לא היו צריכות לעשות את זה, זה ממש מתחשב מצדן וממש מקסים. אז הרבה בנות קנו לי בטופ 10, יש פה לק כתום מאוד יפה, יש פה מראה שאני אוכל לקחת איתי לצבא, סט של לקים קטנים וחמודים, והביאו לי גם ממתקים, שזה ממש מתוק. אז כן, יש כאן מיקסים, שוקולדים, ועוד בנות הביאו לי דוגונים, קולה זירו שכבר שתיתי כי אני צמאה, ובובה חמודה כזאת, ובננה שזה סוכריה, וטוט, ובלונים. נויה המקסימה הביאה לי כוס של פרוזן. Let it go, let it, let it go, let it go. ומסרק וחותמת של מיניון. כמפגש ראשון שלי אי פעם, היה ממש כיף, נהניתי מאוד ואני אוהבת את כולכם, גם מי שהגיע וגם מי שלא הגיע, וזהו, אז נתראה בוולוג הבא. ביי.